אנחנו רוצים לעבור לעניינים בוערים אחרים. בוערים. בחצר האחורית של הקהילה החרדית בירושלים. אנחנו מדברים על סכסוך נוקב בין חסידי גור לנטורי קרתא, בשאלה מי זכאי לשבת בקומפלקס דירות ישן מאוד של בתי ורשה. כך הוא נקרא, זה בלב העיר, וזה גלש לפוגרום של ממש שכמעט גבה קורבנות בנפש. יש תמונות. המשטרה די מדירה את רגליה מהשכונה, והדיירים עכשיו חוששים לחייהם. פז שוורץ שלנו יצא לשטח ההפקר החרדי, שבו כיבוד החוק הוא בגדר שמועה רחוקה. נכנס אברך חרדי, חסיד גור, עם כל הלבוש, עם הכל. תופס אותי ככה פה בצבא, מטיח אותי על הרקיע. הבן שתפסו אותו, בשתי הפיות ככה, כמו נאצי. ותוך כדי נכנסים עוד ועוד ועוד. עוד אברך עם הלבוש, עם האיזם בדזוק, עם הפייס, עם הרקלח, עם הכל. כמו הלבוש האותנטי שלהם. התחלתי לצרוח, הצילו מחבלים בבית שלי, מחבלים, גורים בבית שלי, ככה צעק. לפנות בוקר, מישהו השאיר לנו הודעה בצעקובית. שלום, אדוני יהושע, אנחנו נבוא איתך בחזרה. אם הבוקר לא נשאר אותנו בשלי. זה קרה קשה להאמין בערב פסח האחרון, לא רחוק ממרכז העיר בירושלים. המשפחה המותקפת מתגוררת כבר יותר מ-60 שנה בשכונת בתי ורשה בירושלים. תושבי השכונה לא ישבו בשקט, ופעולת הנקם יצאה לדרך כבר באותו הלילה. פעם הפגיעה הייתה בביתו של שמוליק הירנשטיין, חסיד גור תושב השכונה, שעכשיו מפחד להיכנס לביתו דרך הכניסה הראשית, אחרי שנמלט מכאן בלילה. הנעל של הילד שלי פה. אני צריך לעשות מעלי חדשות, יצאתי, הילד יצא יחש. זה היחיד שנשאר פה, זה מה שאפשר לקחת. כל הרוס פה חבל על הזמן. רפה הפועל ממש יותר גרוע מה שאצל הערבים. כבר מספר חודשים שמדי לילה מתרחשות בסמטאותיה של שכונת מאה שערים הירושלמית מהומות אלימות בין שני הזרמים החרדיים. זה רק סיגריה. סיגריה בוערת. אנשי נטורי קרתא שגרים בשכונה עשרות שנים, ומולם חסידי גור שהולכים ומשתלטים על בתיה. חסידי גר מביאים פה בחורי ישיבה מכל הארץ, והם נותנים מכות פה לכל התושבים פה, ושוברים להם את כל הבתים, ואחרי זה מתלוננים שהרסו להם את הבתים. יש צדק, יש בית משפט, יש בית דין של צדק, העדה החרדית. זה נהיה הפקר, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אני לא בטוחה כבר עם הבית שלי, לא הסורגים, לא אף לדלת ולא שום דבר. את מאיזה צד, את מאיזה חסידות? אני שום דבר לא, אני רוצה שלום על ישראל, מה אני רוצה? הסכסוך האלים הזה החריב כמעט כל פינה בשכונה, אבל שורשיו כבר לפני 130 שנה. כשרב פולני עשיר החליט לתרום את כספו לבניית שכונה עבור אברכים עניים. השכונה הפכה לשכונת הכולל הראשונה מחוץ לחומות. שני תנאים היו לו לרב הנדיב: הבתים יושכרו לעניים רק ל5 שנים, והסוחרים חייבים להיות ממוצא פולני. מאז דור אחר דור חיים בדירות האלה תושבים עניים מחסידויות שונות, ובראשם אנשי נטורי קרתא. אנחנו מגיעים לשכונה רגע לפני יום העצמאות, ימי אבל מבחינת רבים מתושבי השכונה, אנשי נטורי קרתא שלא מכירים במדינת ישראל. אני להודיע כדעתנו דעת תורה, שחד ושלום לא לשנות יום ה' באייר, שום דבר ממה שנוהגים בכל יום בנזכרי התפילה והתחנונים. זה היום העצמאות הראשון שהיה. הציונים הרבה יותר גרועים מהנאצים. יואליש קרויס הוא הקמב"ץ של נטורי קרתא, מי שבעבורו היה אחראי על מהומות החרדים בכביש 6 ומבצעים נוספים שלהם. כמו שאר התושבים, יואליש מתגורר כבר שנים בדמי מפתח בדירות השכונה. אני אומר, הילדים שלי הם פה דור שמיני בארץ. מי הגיע לפני מי? אנחנו רוצים פשוט לחיות בשקט,
והם רוצים לקחת את זה, זה קופה של הרבה כסף. כשיואלי שומר הם, הוא מתכוון לחסידי גור, הזרם החרדי, העוצמתי והעשיר, שמיוצג גם בכנסת ישראל. בעקבות מצוקת הנדל"ן בעולם החרדי, גילו אנשי גור את בתי ורשה ונזכרו שגם שורשיהם בפולין. יש בתי ורשה, רשום שמות של הנאמנים. הנאמנים שמכנים היום, שזה יצחק פיק, לוצ'ניק וסינקביץ'. שאתם יכולים לראות את הנסח תארו ולקרוא, מה כתוב פה? יש פה נסח תארו. אין פה שום ויכוח. ב-2001 הם פנו לבית המשפט וביקשו לאשר להם מתוקף פולניותם נציגות בהנהלת הכולל. ההשתלטות הצליחה והיום 3 מתוך 4 הנאמנים של הכולל הזה הם חסידי גור. המשמעות היא שמעכשיו הם בעלי הבית החדשים. רוצים לזרוק את כל התושבים מהדירות שלהם. יש פה 2 ברירות. או שכולם, כל התושבים פה שהם לא חסידי גור, יפנו את הדירות, כן. או שנלחם עד הסוף. אין 2 אופציות פה. ואכן דיירי השכונה הוותיקים ובראשם אנשי נטורי קרתא החליטו להילחם. הקורבן הראשון היה חסיד גור, שמולי קירנשטיין, שהגיע כתושב חדש לשכונה. אני שכרתי דירה מישהו בן אדם שהראה לי שהוא בעל הבית החוקי של המקום. עוד לפני שאני התחלתי באמצע השיפוצים, עוד לפני שהתחלתי להרוס את הדברים להיכנס, אז רואים פה שהם הוציאו אולי להתיר את דמי. מפלצת שמולי קירנשטיין, כתבו את המספר טלפון שלי ואת הכתובת הישנה שלי. היה סטיקרים בכל השכונה, פדופיל, זה מה השם שלי. שמולי קירנשטיין, בריון כולל פולין, מעולם לא נגעתי בן אדם, מעולם לא אמרתי שלום לאנשים האלה ברחוב. שבת אחרי צהריים, נחים, פתאום שומע מבחוץ קולות, שמולי קירנשטיין גנב, שמולי קירנשטיין רוצח, ותוך כדי מוצאים את הזבל מהצפרדע וזורקים את זה על הדייס של הבית. כל הרחוב התמלא זבל. חסידות גור, שבניגוד לנטורי קרתא אינה מהססת להשתמש במוסדות המדינה, פנתה לבית המשפט. 20 תיקים בבית משפט לפינוי. למי? לאנשים שבורים, ואנשים שקברו ילדים, ואנשים מעוטי יכולת. הלכנו לבית הדין. התגובה לזה שהלכנו לבית הדין הייתה טרור. פשוט באו והשחיתו את הכל. המשוואה שאם יפנו, אם יתנכלו, יסתמו מנעולים, ישברו חלונות, יזיקו למישהו, תהיה תגובה. עד היום היה מצב לא הדדי. המצב היה שחסידי גור פחדו להצטרף לשכונה, פחדו לגור בשכונה, והיום יש עוד מישהו שפחד. באותו הלילה המלחמה בין הצדדים החריפה ועברה לפסים אלימים. אף אחד משני הצדדים לא ציפה שהמצב יידרדר כל כך ויצא משליטה. צועקים ותצאים מהדירה, אנחנו רוצים לשרוף את זה. אנחנו לשרוף את הבית. כל אחד שנכנס בדרך נפט, פשוט בנזין. אני שומעת צרחות אימי. נראה פה בחדר שינה השני, מחזיק את התינוקת, והיא צורחת וצורחת וצורחת. כולה נפט. הם שפכו לילדים שפכו על התינוקת בת 0.5 שנה נפט. מה שאת שומעת, כן. שפכו עליה נפט. מאז מלחמת העולם השנייה, אני לא שמעתי עוד כזה סיפור. שיהודים עם זקן ופאות רוצה לשרוף חיים ילדים קטנים. באותו הלילה נחצה קו אדום. כששני הצדדים הבינו שהסכסוך רחוק מלהיפטר והמחיר שלו גבוה מדי, הם פנו לעזרה הכי פחות צפויה מבחינתם, התקשורת החילונית. מהרגע הראשון שקיבלתי את הטלפון מתוך בתי ורשה, הייתי בהלם. לא האמנתי שאני יכול להיכנס, ועוד בתור עיתונאי, ועכשיו גם עם מצלמות. הם רוצים שמישהו יבוא מבחוץ ויכפה כאן הסדר, או שיגן עליהם. הם מבקשים הגנה, ואת ההגנה הזו הם מבקשים היום רק דרכנו. זאת אומרת, קלו כל הקיצים. אנחנו הולכים להיפגש עם אנשי גור. אתה מוכן לבוא אליי איתנו ולשבת איתם? להגיע לעמק השווה? אני אגיע אליהם, והם, אז אני אהיה כטרף בידיים שלהם לרצוח אותי חי, כמו שרצו להרוג את אשתי ולילדים, לשרוף אותם חיים. אני לא צריך לפחד. לגור בדירה, אין לי דירה אחרת, אבל ללכת לתוך לא הארי שלהם. הרב הירשמן מפחד לבוא איתנו, אבל אנחנו לא מוותרים על שליחות הפיוס ויוצאים להיפגש עם אנשי גור. לבסוף שני הצדדים מסכימים לשיחת טלפון. זאת הפעם הראשונה שהם ידברו ביניהם. שלנו, כלל כל התושבים, ועד השכונה, כל יוצאי פולין והרבנים מוכנים עכשיו שהם יביאו נציג מטעמם
אני חושב שאסור לי מבחינה הלכתית. יש רבנים שיכולים לפסוק בזה, ואם מישהו לא מכבד פסק דין של רב, יש הליך כמו באנשים נורמליים, יקבלו יותר מבית הדין וילכו לבית משפט. אבל בית המשפט זה לא אופציה לתושבי השכונה, אנשי נטורי קרתא, שלא מכירים בכלל בתוקף של מוסדות המדינה. זאת הבעיה בסכסוך הזה, שני פלגים בעולם החרדי שאוחזים בתפיסות עולם שונות לחלוטין. בחוץ כבר מתחיל להתקהל להמון, ואנחנו מתחילים להרגיש מאוימים בשכונה. יום למחרת אסף שמולי קירנשטיין חסיד גור את מעט החפצים שנשארו בבית שלו ועזב את שכונת בתי ורשה. אחרי 3 חודשים של פוגרומים, אשתו כבר לא הייתה מוכנה לחיות שם יותר. מבחינתי אני לא יכולה להתקרב למקום שם, כאילו. שם 100 שערים אצלי זה כבר עזה. ככה אני מגדירה את זה. 3 חודשים הוא מפחד, הוא לא מתקרב לדלת, מהדלת, מפחד דלת, הוא למד, בין המילים הראשונות שהוא למד לדבר זה מפחד. מה, הם ניצחו? אתם תעזבו את השכונה? אני יודעת, אותי זה כבר, איך אומרים? זהו, אני לא חוזרת ב100%. אז הם הצליחו. איך אומרים? מה יהיה פה בסוף? לפני שמישהו לא ירצח, ולא משנה מאיזה צעד, זה ימשיך ככה. כן, מתבקש פה לשאול איפה מדינת ישראל, איפה הרשויות, איפה המדינה. פז שוורץ. זה בדיוק מה שאנחנו שאלנו. מהומות כאלו אלימות במרכז ירושלים, ואף אחד לא עושה כלום. נכון. אנשי נטורי קרתא הגישו לפחות 6 תלונות, אבל התיקים מסתבר נסגרו תוך ימים. זאת לטענתם לעומת תלונות של חסידי גור, שהובילו למעצרים. נטורי קרתא טוענים שהמשטרה מפקירה אותם, כי הם לא מכירים במדינה. יש פה איזשהו היגיון פנימי בכל זאת, אבל כן גם קורים דברים. נכון, מסתבר שאתמול, בעקבות התחקיר שערכנו, הורידה המשטרה ממטוס אדם שהגיע מארצות הברית, את אברהם רוסט, שחשוד בהובלת המאבק של נטורי הקרתא בשכונה. הוא נעצר, והיום הוא ערך מעצרו. וזה באמת מפסיק את המהומות? אז בעקבות ההסלמה החליטו הצדדים על סוג של הודנה, הפסקת אש עד לבוררות. מפקד המרחב בירושלים, תת ניצב ברונו שטיין, היה אמור לתווך בפגישה בין שני הצדדים, אבל הפגישה בוטלה ברגע האחרון, כי הצדדים סרבו להופיע. כרגע יש שקט מתוח בשכונה, לכולם ברור אבל שזה רק עניין של זמן עד שהשקט הזה יופר. כן, ואנחנו מוטרדים ממצוקת נדל"ן, ככה זה נראה. תודה פז. כן, רוצים להוסיף את תגובת המשטרה, תגובה יותר מפורטת בתגובה לזה שהם אינם. הסכסוך פרץ, הם אומרים, בעקבות פלישה בלתי חוקית של אחד הצדדים לדירה שאינה שייכת לו, נגד הפולש נפתחו הליכים כדי להוציאו מהדירה, והמשטרה ממתינה להחלטת השופט בעניין. בעקבות הסכסוך הוגשו תלונות הדדיות בגין תקיפות, גרימות נזק לרכוש והצתה. כל התלונות נחקרות עד תום, בחלק מהמקרים הומלץ על העמדה לדין. והם מוסיפים שכוחות המשטרה שמסיירים בשכונה עצרו מפירי סדר שנחקרו והורחקו בצו בית משפט לתקופות שונות. יצוין כי גם הכוחות הותקפו מספר פעמים על ידי הפעילים ומספר שוטרים אף נפצעו ונלקחו לטיפול, בהם מפקד התחנה שספג אבן בראשו ואושפז. אז יש משטרה.